שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר, משרד עורכי הדין דקר פקס, אופיר ושות. היום במסגרת עבודתנו בדיני נזיקין, אנחנו מארחים את עורך הדין ניסן רודה, שמתמחה מזה שנים רבות בתחום דיני הנזיקין, ונרצה שהוא ירחיב לנו קצת על נושא מאוד מסוים בתחום דיני הנזיקין, והוא נפילה במדרגות ציבוריות. למשרד שלנו מגיעות הרבה פניות בנושא הזה, כי יש הרבה מדרגות ציבוריות, ואנשים נופלים בהן, ולפעמים גם מתעוררים נושאים מעניינים. למשל, אם בן אדם עכשיו חוזר ממסיבה שיקור מאוד, ובקושי מצליח ללכת, והוא נופל במדרגות ציבוריות, האם הוא זכאי לפיצויים? זאת למשל שאלה שהגיעה למשרדנו, ואני רוצה עכשיו באמת להפנות את השאלה הספציפית הזאת לעורך הדין ניסן רודה. מה קורה במקרה כזה? בן אדם חוזר ממסיבה שיקור לחלוטין ונופל במדרגות ציבוריות ושובר את הרגל. האם מגיעים לו פיצויים? יפה, שאלה יפה. טוב, אז אם בן אדם הוא שיקור, אז הוא כמובן לא שולט במה שהוא עושה שליטה מלאה, תלוי גם בדרגת השיקרות שלו, אבל אם מגיע מקרה כזה למשל לעירייה, כן? מדרגות ציבוריות זה כמובן באחריות, בדרך כלל זה באחריות העירייה, ואז הבן אדם הזה שובר את הרגל ותובע את העירייה והוא אומר שאני הלכתי במדרגות ואז נפלתי. עכשיו, אם העירייה יודעת שהוא היה שיקור, אז בטח היא תדחה את הפנייה שלו, או את הדרישה שלו, או התביעה שלו, בעצם בטענה שזה לא באשמתה. זה באשמתו הוא שהיה שיקור ולא שלט במה שהוא עשה ובהליכה שלו. אלא אם הבן אדם הזה מראה שאכן היה גם במדרגות, זאת אומרת, הייתה מדרגה שבורה, וכתוצאה מהמדרגה השבורה, למשל, אולי השכרות הוא נפל. כן. בסכרות מסוים. כן, אבל בטח יש פה אשם תורם. אם כן היה גם במדרגות, אז בטח יש כאן אשם תורם בזה שהוא היה שיקור. אבל אתה חושב שאם הוא לא היה שיקור, הוא היה מקבל פיצוי גדול יותר במקרה כזה. ברור. על אף שממש מצאו גם במדרגות, שבן אדם רגיל לחלוטין גם כנראה היה מופיע. כן, אז בגלל האשם התורם. נכון, שאלת האשם התורם יכולה להפחית באחוז לא מבוטל את הפיצויים. זה מעניין מאוד. ומה קורה באמת במקרה של אולי ספורט מסוכן, רולרבלייד, סקייטבורד, ילדים שמשחקים ונפצעים במהלך ניסיון לרדת ברולר בלייד במדרגות ציבוריות. ילד נפצע ושובר את הרגל. למה העירייה צריכה לשלם על זה? כמובן בספורט מסוכן, כמו למשל כדורגל, וגם תלוי בסוג הספורט, יש ספורט שהוא יותר מסוכן בכדורגל, אבל ככל שהספורט יותר מסוכן, כך זה מפחית את האחריות של בעל המקום. שוב מדברים פה על אשם תורם. זה כל עניין של מה גובה אשם התורם של מי שניזוק. נכון מאוד, ותלוי גם במכשול, אם היה מכשול שלא היה צפוי אפילו בסוג הספורט שהבן אדם עשה, אז זה כמובן מעלה את האחריות על בעל המקום. מעניין מאוד. ותגיד, את מי תובעים? את העירייה? יש חברת ביטוח שמבטחת את העירייה, איך אני מאתר את חברת הביטוח, כן. למי אתה שולח מכתב, ומה אתה מבקש מהלקוח? כן, אז אם בן אדם נופל במדרגות ציבוריות, והוא צריך לוודא קודם כל שהמדרגות אכן ציבוריות ולא שייכות לחברה פרטית או אדם פרטי, אז כמובן שפונים לעירייה, שזה בשטח שיפוטה של העירייה, ומבקשים שהעירייה תספק את חברת הביטוח שביטחה
את, את העירייה בביטוח, מה שנקרא, מסוג אחריות כלפי צד ג', שזה התושבים שהולכים במדרגות וברחוב. וזהו, ואז פונים לעירייה עם דרישת הפיצוי והנזק, והעירייה מפנה את זה לחברת הביטוח, ובדרך כלל ההתכתבות היא בין, זאת אומרת, שלאחר מכן היא בין חברת הביטוח לבין הניזוק. אני מבין. מעניין מאוד. תודה רבה, עורך הדין איסם עודה. אז אני מניח שמבין הצופים יש הרבה אנשים שנאלצים ללכת ברחובות של העירייה לצרכים מסוימים ויורדים ועולים במדרגות ציבוריות. ואם אתם מכירים מישהו שנפל במדרגות ציבוריות, או שזה קרה לכם, אתם מוזמנים לפנות אלינו, ואנחנו נשמח לעזור לכם ולענות על כל שאלה בנושא, ואפילו לטפל במקרה כזה או אחר שאירע לכם. תודה רבה על זמנכם.